טוב, תקשיבו, לא תגידי להם ככה. סלע. מי צופה בנו? אף אחד בתכלס. אדל ומי? אדל ויאלי, אחותי, רק הם עוקבות אחריי. טוב, שלום חלק 2. שלום אדל, אם את רואה את זה, דש להורים. לא יפה אבל. תקשיבו, יצא לנו כמו קקה, באמת. יצא לנו אבן. אולי... אבן! נראה לי שהמרכך יציל אותנו. אבל את לא מבינה שהדר לא מביאה מרכך, את לא מבינה את זה. היא מביאה מאוד. היא לא מביאה, היא הולכת להתקלח. נו, אז היא תביא לנו על דרך. על הדרך, חיים שלי יש כאלה שתי... היא כל החיים שלי. בסדר, אבל את רואה שאני שוכחת, אני רגילה לדבר ככה. וואו, את רואה גדול, אה? חייתי. חיים ש... וואו, הרבה אחת גדול. אני ראיתי אותך, עשי להם... I'm a queen, baby. מה? מרכך כלום, לא נשאר ממנו כלום. נשאר הרבה. לא נשאר. אדר, תביא לא נראה לי. לא, אני רגילה לדבר ככה, די. זה כבר... אז תקנו חדש. רגע, זה הדבר היחיד שיש לכם במרכך מהבטיה. זה בכלל מרכך, כן. זה שיער רגיל, זה לא שיער נראה לי, כן. לא נראה לי. יש! איך, אבל מה, אני אגע בזה באמת? כן. אני בובי בוטן. טוב, קרתה תקלה, היא לא מקשיבה לי, אז אנחנו הולכים לשים מים חמים טיפה בכוס. אני הזכרתי לה את זה עכשיו. לא, אחר כך. לא, שמים מים חמים ואז אחר כך... מה את עושה? אבל כבר לחצתי. אני בובי בוטן. אני רציתי את המים האלה. חברים, תקשיבו, אין, לא יוצא. לא! מה קרה? שמתי מים. טוב, השגנו את הכוס עם המים. המים הם פושרים, אבל אצלהם חמים. תראו, זה הבית. אז הגיע הזמן קצת לשפוך. קצת. לוקחים ככה, שופכים. מה? מה? היא לא מתקלחת דקה. היא לא רוצה טוב, להתקלח. עכשיו נערבב. לא בא. טוב, תקשיבי, ירי, לא נראה לי שזה יצא כזה טוב. לא יהיה, לא עושים חדש. אני גם על הפה וגם אחר. את מביאה לי עכשיו דף. כן, דף. דבק סוטרי ומשבריים, כן, צריכה לעטוף לאחים שלי את המתנות. אמא שלי תכף, ביי, יוש חברים. תגידי ביי. ביי. תגידי ביי. היא סנובית.